נקבל את הקלה במחיאות גביים סוערות. הציבור הרחב שבא לחתונה, בא לשמח את החתן, לעזור להם את הישמח. אבל כשהם שמחים בעצמם, שמחה גדולה, לא צריך ציבור גדול. השמחה שלהם גדולה יותר. כל אחד הציבור שנמצא פה מייצג כמה עשרות אחרים. הרעיון של כל אחד כן לשמח את העם הכלל, אם כבר מגבלות, אם כבר בעיות, אפשר, שמח, צריך לשמח. כשמציאת מצרים יצאנו בתים, משפחות. אין דבר גדול מזה אפשר להקים בתים, לשמח בהם, ואני מאחל לכם. אמן. וואו וואו וואו. כולנו לאכול נפצחים ואזרחים בירושלים יותר דברים פורקוזות לא לשים אפל ואפל אם אשכחך ירושלים, נשכח אמוני נדבק כשונים, חיכי, נוס כרכי אם לא אעלה את ירושלים, לא שמחתי בשעה טובה, הבית נוסף הוקם בעם ישראל דווקא בתקופה הזאת שכל הזמן מדברים על מה יהיה, ברוך השם, עם ישראל חי וקיים, עוד ישמע ברי יהודה ועוד נשמע ברי יהודה, ובעזרת השם שנזכה להקים בתים נוספים בעם ישראל מתוך קדושה וטהרה, ולהוסיף חיים בעולם כולו. מזל טוב, מזל טוב.